תוכנית סודית שהופיעה בהרבה סרטים וסדרות, ותמיד תחת מדע בדיוני. אבל מסתבר שזה לא היה מדע בדיוני. Project MK Ultra. שמעתם על זה? כן, כן, זה שם מאוד מאוד מוכר. בואו נדבר על זה, כי קונספירציה זה לא, וזה אשכרה מדע. ושוב, לכל האנשים שקופצים, לא להאמין לי, בכללי, לא ישר לקפוץ לזה. תיכנסו לאתר של ה-CIA, יש שם כמות מטורפת של מסמכים ש-declassified על הפרויקט הזה, תקראו, אם פספסתי משהו, אמרתי משהו לא נכון, אז יאללה, תוסיפו בתגובות, בואו נלמד ביחד. אז יאללה, קדימה. עכשיו, יש את מה שהם אומרים למעלה, Research and Behavioral Modification. מחקר לגבי שינוי התנהגות. עכשיו, יש את איך שהם כותבים את זה, ובואו אני אגיד לכם בתכלס. תוכנית שהייתה רשמית משנות ה-50 עד שנות ה-70, וזו הייתה תוכנית שבדקה האם אפשר לשנות ולשלוט בהתנהגות ובתודעה של בן אדם. אוקיי? ובשפה פחות רשמית, איך אפשר להפוך אדם לסופר סולג'ר, לחייל על, והם עשו את זה על ידי סמים, היפנוזה, חוסר שינה, התעללויות שונות וגם התעללות מינית. הם לא יודעו בזה במסמכים לגבי ההתעללות מינית, אבל כמות העדויות המטורפת של ההתעללויות המיניות הקשות שהם עברו, זה לא נגמר, ועדויות חדשות. אז הם אומרים זה נגמר בשנות ה-70, אני לא חושבת. למה? כי שאתה מעביר בן אדם טראומות מאוד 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 קשות, וזה לא סתם להתעלל בבן אדם, תבינו, זה ממש יש פרוטוקולים בנושא הזה. הנה פה ממש מפרטים כאילו באחד הדוקיומנטס על התת נושאים בפרויקט הזה. מה שקורה שהטראומות הקשות האלה, במיוחד טראומות מיניות, וזה על ידי פרוטוקולים מאוד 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 ברורים, זה סדיזם מאוד מאורגן ומאוד מאוד ספציפי על מנת לגרום הצפה, פיצול של האישיות. ואז הם יכולים, על כל חלק של האישיות, הם יכולים לתכנת אותו, ללמד אותו, ובמקרה הצורך הם מוצאים את האישיות שהם רוצים, על מנת לעשות איזושהי אופרציה, שהוא יעשה, ישיג מיטה, יעשה משהו למישהו, ולהחזיר אותה אחורה. ואז הבן אדם שוכח. יש המון מה להגיד בנושא הזה של MK Ultra. אני הולכת לפרק את זה לחלקים, וכל פעם אנחנו ניגש ונדבר מזווית אחרת. ואם יש דברים ספציפיים שאתם רוצים שאני אדבר עליו באחד הסרטונים, אז תכתבו את זה בתגובות, או דברים שהייתם רוצים, שאתם יודעים. למה חשוב לי לדבר על זה? כי אני לא יודעת אם זה קורה בעוד מדינות, בעוד צבאות בעולם, ביחידות על, ותחשבו שזה אנשים מסכנים שהם לא זוכרים בכלל את הדברים שהם עושים. זה מוציאים להם את האישיות הזאת וסוגרים את הדלת מתי שנוח להם, האלה למעלה. ניצול לגמרי. ואנשים חושבים בכללי שהעניין של פיצול אישיות זה מין משהו שהוא שכיחות מאוד נמוכה באוכלוסייה. ככה לפי הספרות. אני חושבת, ממה שהתחלתי לחקור את כל העניין, הדברים שאני מדברת, השכיחות הרבה יותר גבוהה. אז אני לא יודעת אם זה קורה בעוד מדינות, בעוד צבאות, וחבר'ה זה מדע, זה מדע סדיסטי, אבל זה מדע. זה לא קונספירציה, ואני גם יכולה לעשות סרטון שיותר מדבר מבחינת הבאת הטראומה והפיצול עצמו, אם אתם רוצים שאני אדבר יותר במושגים רפואיים, כי זה באמת לא קונספירציה. פשוט לאנשים, בשביל לא לעכל את זה ולא לקבל את זה, הם העדיפו להגיד עדיין שזה קונספירציה, אבל עוד פעם, תבדקו גם אתם, מה-CIA, מהארכיונים של הסנאט, לא חסר, וחשוב שנדבר על זה.